אני חושב שכל אחד מאיתנו, כל אחד מאלה שיושבים כאן הערב, פגש את באווי באיזושהי צורה. אני מאמין שאצל הרוב המוחלט של מי שיושב כאן, זה היה עוד דרך לשמוע את המוזיקה שלו בתקליטים, או אצלי זה התחיל בקסטות, או דברים כאלה. או למי שנחשף אליו יותר מאוחר דרך יוטיוב, יכול להיות שעמית שיצא כאן גם היה בהופעה שלו, אבל יושב איתנו באדם אחד שגם עבד איתו ויכול לספר לנו על זה. סיימון, בבקשה. טוב, ערב טוב. שמי סיימון ויינשטוק ואני טכנאי קול. והסיבה שבחרתי להיות טכנאי קול, זה בשביל שאני אוכל להיות קרוב ליצירה של מוזיקה, מבלי להצטרך להיות על הבמה פה. הערב לא כל כך הצליח לי, אבל לא נורא. אני ב-1985, אני נסעתי ללונדון, והתקבלתי לעבוד באולפן מדהים שנקרא יוטופיה, שזה היה חממה מדהימה עם טכנאים מאוד מנוסים, ועם רזומה של קליינטים מדהימים, אז התחלתי לעבוד כעוזר טכנאי, ואחרי זה הייתי טכנאי בית. ובמסגרת שם יצא לי לעבוד עם אומנים ענקים, בתור טכנאי בית, אז עבדתי עם סטינג, עם דייב גילמור, הגיטריסט של פינק פלויד, גארי מור, רשימה מאוד מאוד ארוכה של אנשים מאוד מוכשרים, ושם פגשתי מפיק צעיר בשם טים פארמה, והיה חיבור מדהים בינינו, היינו ממש קליק מיידי, ועשינו כמה הפקות באולפן שם. הוא היה בוגר, הוא התחיל ביוטופיה והפך להיות פרילנסר, ובאיזשהו שלב הוא אמר, תשמע, אני מאוד אוהב לעבוד איתך, אני רוצה לקחת אותך איתי, בוא תהיה פרילנסר ובוא נלך נעשה הפקות בכל העולם. אמרתי לו, בטח, ברור. והפכנו להיות צוות די מבוקש, והיינו עושים הפקות, מה שנקרא back to back, שזה בתור פרילנסר, זה התענוג הכי גדול, שאתה, יש לך עבודה, ותמיד יש לך עוד עבודה אחרי זה, ואתה לא, אתה לא כאילו מפחד שפתאום לא תהיה לך עבודה. והפקות שלנו היו לוקחים בערך בין חודשיים לשלושה, פלוס מינוס, והיינו מסתובבים בכל העולם, וזה היה די שוחק, אז היה לנו תמיד את הבדיחה הזאת, שכאילו אחרי, נגיד סוף ההפקה השלישית, אנחנו ניקח הפסקה. והבדיחה הייתה, כאילו, אלא אם כן דייוויד באווי התקשר. כאילו, כן, בטח. אז באחת ההפסקות היזומות האלה, אני קיבלתי טלפון מ-CBS ישראל, והזמינו אותי לבוא לארץ לעשות מיקסים ליהודה פוליקר. אני, בזמן שנסעתי לאנגליה, קצת התנתקתי ממה שקורה פה. אני ידעתי שיהודה היה בבנזין, ידעתי מי זה, אבל אז שמחתי לבוא, זה היה גם ההפקה הראשונה שעשיתי פה בארץ אחרי שעזבתי. ותוך כדי שאנחנו עושים את המיקסים לאפר ואבק, אני, עכשיו שוב פעם, זה תקופת ימי הביניים, לא היו טלפונים, לא וואטסאפ, פלאפונים, לא וואטסאפ, לא כלום, זה, אני מקבל טלפון מאמא שלי, שיש בחור מלונדון, בשם טים, שמחפש אותך דחוף, חמש פעמים מתקשר, חייב לדבר איתך דחוף, דחוף, דחוף. טוב, איכשהו אני מוצא איזשהו קו טלפון שאני יכול להתקשר לחול, תופס אותו, ואני שומע, בן אדם מתלהב, הוא באטרף, כאילו, אתה לא מאמין. הוא אומר, מה קרה? אתה לא מאמין, אתה לא מאמין מי התקשר. עכשיו, אני עושה אחד פלוס אחד, ובן אדם נורא מתלהב, הבדיחה הזה דיוויד, ואמרתי, אל תגיד לי שדיוויד התקשר לך, הוא אומר, וואלה, דיוויד התקשר. אמרתי, לא מאמין, אז מה שקרה זה שדיוויד היה מאוד מרוצה ומאוכזב מההצלחה של Let's Dance, הוא היה מאוד מסחרי לא מדי, והוא רוצה לעשות שינוי כיוון, הוא רוצה לעשות משהו, כיוון הרבה יותר רוקי, הרבה יותר אפילו על גבול הפאנק, והוא היה בטיסה מלוס אנג'לס ללונדון, והוא ישב על יד בילי דאפי, שהוא היה גיטריסט של של הקאלט, להקת רוק. דיברו ביניהם, ובילי היה חבר של טים, אז דיברו ביניהם, אז בילי אמר לו, שמע, אם אתה עושה תקליט רוק, אתה חייב לעבוד עם טים, זה, אתם חייבים כאילו לעשות חיבור. בגלל זה דייוויד התקשר אליו, אני המשכתי לעשות את המיקסים של יהודה, וכל שלושה, ארבעה ימים אני מקבל טלפון מטים מתלב, הם התחילו את ההקלטות בשוויץ, באולפן שהיה פעם קזינו נטוש. היה שם חדר ענק עם צליל מדהים,
וטים כאילו מרוב התלהבות שלו, אומר, בוא נה, אתה לא מאמין, איזה כיף לעבוד איתו, ובאוי כזה, ובאוי כזה, ותקשיב לחדר, עכשיו, תשמעו, אני עובד עם יהודה פוליקר, תקליט מדהים, אפר ואבק, זה בכל זאת משהו, טוב לי ואני בסדר, אבל להגיד שלא היה לי טיפה קינה בכל ההתלהבות של זה, שהוא עובד עם באוי, היה קצת. אחרי זה הוא סיפר לי שוואלה, נמאס להם לעבוד בשוויץ, הם פתאום עוברים לבהאמס, למה לא? נסו לאיים הקריביים להמשיך את התקליט. למרות ששם הם קצת פחות הצליחו, הם גם כתבו תוך כדי, זאת אומרת, את השירים שהם הקליטו בשוויץ, הם כבר היו כתובים, הם עשו דמוים עוד בלוס אנג'לס, כשהם עברו לבהאמס, אז הם כבר ניסו לכתוב שירים חדשים, לא כל כך הלך להם, לא נורא, הם סיימו את המיקסים של השירים שהם הקליטו כבר בשוויץ, טים חזר ללונדון, אני חזרתי ללונדון, נפגשנו, השמיע לי, טין משין, זה קורא לזה, לאלבום הזה, טין משין אחד. תקליט בעיניי מדהים. ולדייביד זה היה מאוד מאוד חשוב שזה יתפס כלהקה, ולא כעבודת סולו שלו, כאילו שהוא לא ממשיך כאילו באלבום סולו, אלא כאילו כלהקה. אז הוא מאוד דאג שלעיתונות לא תהיה, זאת אומרת, הם לא ידעו שהוא חלק מהלהקה. זאת אומרת, פשוט שחררו את זה החוצה בלי להגיד כלום. קיבל ביקורות לא רעות, אבל לא מחר כל כך טוב. אבל בשביל למכור את הכרטיסים של ההופעות, אז היו צריכים להדליף לעיתונות, כאילו, דרך חבר'ה, דייביד באוי חלק מהלהקה, אז פתאום היו מכירות, והכרטיסים להופעות נמכרו. ואז הם עשו סיבוב הופעות על התקליט הזה, ואיך שהם הגיעו לאוסטרליה, דייביד מאוד נהנה מהחוויה, זה שהוא בתוך להקה, שהוא לא היחידי שתורם, זאת אומרת, כולם כתבו את השירים, והיה שם חיבור ממש, ממש טוב, ומרוב ההתלהבות הוא נורא רצה להקליט עוד שירים. אז הם נכנסו לאולפן, הם התקשרו לטים, ואמרו, יש מצב שאתה מגיע ואנחנו נעשה את ההקלטות של האלבום הבא, אז זה לא כל כך הסתדר לנו עם הלוח זמנים. הם נכנסו בכל זאת, הקליטו את השירים והחליטו לשלוח לנו את השירים שאנחנו נעשה את המיקסים בלונדון. וכך היה, ואחרי זה חודשיים קיבלנו את הסרטים, טין משין לקחו הפסקה, ודייביד יצא לסיבוב הופעות, אני חושב שזה היה סאונד אנד ויז'ן, אם אני לא טועה. והוא התחיל להסתובב בכל מיני ערים באירופה, ואנחנו קיבלנו את הסרטים, והתחלנו לעשות את המיקסים, והיינו אמורים כל ערב, ברגע שסיימנו שיר, לשלוח, היינו מתקשרים להנהלה שלו, באיזה עיר נמצא, באיזה כתובת, איזה בית מלון, טק, היינו שולחים לו מיקסים על קלטת דיגיטלית, DAT, והיינו מקבלים תגובות, אבל עוד לפני זה, כשקיבלנו את הסרטים, התחלנו לעבוד, הזמנו, עבדנו באולפן של פיט טאונזנד, היה לפיט אולפן על גדות התמזה בלונדון, בדרום לונדון, אולפן מדהים, וכשאתה נכנס בבוקר, אתה רואה אותו מתאמן, עושה את האימונים שלו, באמת. שזה בכלל הייתה חוויה בפני עצמה, גם האולפן וגם פיט טאונזנד, יום ראשון מתחילים לעבוד, מתחילים לפתוח פיידרים, ואתה אומר, בוא, אתה עובד עם דייביד באוי, אתה לא מאמין. והתחלנו קצת לעבוד על ה... בדרך כלל שיטת העבודה הייתה שאני הייתי פותח שולחן, ואחרי כמה שעות טים היה מגיע עם אוזניים טריות, והיינו עובדים ביחד לסיים את המיקס. תוך כדי שאנחנו עובדים, הרגשתי שכאילו התופים היו מדהימים, הבאס, היה בסדר, הגיטרות לא, הייתה בעצם טייק אחד, הכל היה לייב וטייק אחד של גיטרה, וזה לא הרגיש לי, אז קראתי לתם, אמרתי, בוא תגיד לי מה אתה חושב על זה, והבנו מהר מאוד שאנחנו רוצים להפיק את זה קצת יותר, זאת אומרת, זה היה ברד, אבל אולי קצת מדי. אז התקשרנו לדייביד ואמרנו, אנחנו היינו רוצים בכל זאת קצת, באנגלית קוראים זה to orchestrate the guitars, כאילו לעשות קצת תזמור של הגיטרות, לקחת את התפקיד הזה ולפרק אותו, ונגיד בבתים לעשות אותו סאונד כזה, ובפזמונים להכפיל אותו, ושאלנו אם יש מצב שהגיטריסט, ריבס גבריל, שהוא פשוט, אני לא יודע אם אתם מכירים אותו, אבל הוא גיטריסט מדהים, אם יש מצב שהוא יכול לבוא ולהקליט לנו את התפקידים האלה, אז החלטנו שאנחנו כל יום אנחנו נפתח שיר, והוא פשוט יהיה איתנו צמוד, וכל מה שנרצה הוא ינגן את התפקידים, כמו שאתם כאילו רוצה לעשות את זה בתור התזמור. ואז פתאום באה לי תחושה שכאילו, אוקיי, אתה יושב פה, אתה עובד עם העליל שלך, עם המוזיקה של דייביד באוי, אתה יושב לך פה גיטריסט מדהים, אתה אומר לו, בוא תעשה לי ככה, משלמים לך כסף, ואתה באולפן של
פיט טאונזנד, אתה אומר, זה לא אמיתי, אני חולם פה, זה לא... וריב, ריב זה, אני הייתי לוקח אותו בדרך הביתה, הייתי מוריד אותו למלון, בדרך הייתי לוקח אותו למלון, והוא סטנדאפיסט, הוא בן אדם קורע ברמות, אני זוכר, היו כמה פעמים שהייתי חייב לעצור בצד עם האוטו, כי אחרת הייתי עושה תאונה, הוא היה קורע אותנו, יש המון שעות מתות באולפן, וזה נורא משעמם. אז הוא, בשביל שיהיה כיף, וזה, הוא תמיד מספר בדיחות, עניינים דחקות, צחוקים, היה ממש ממש תענוג. ואז פתאום נופל קצת הסימון של, וואלה, אוקיי, אתה עובד עם מעלין שלך, אתה עובד על תקליט מדהים וזה, אבל מה, בסוף לא יצא לי לפגוש את דיוויד, אנחנו שולחים לו את המיקסים, ומה, בסוף אני לא... ואיך שבא לי המחשבה הזאת, טים נכנס ואומר, תשמע, יש לנו בעיה. מה הבעיה? יש שני שירים שדיוויד רוצה להקליט, הוא רוצה לשנות טקסט, הוא רוצה להחליף את השירות. אמרתי לו, הנה, הבעיה נפטרה לי, עכשיו יצא לנו לפגוש אותו. פה ושם מצאנו איזשהו חלון בלוח זמנים שלנו ושלו, והיינו, הגענו ללוס אנג'לס ביחד. אנחנו היינו בסוף הפקה של להקה אחרת, והוא בדיוק הגיע לשם להתחיל איזשהו פרויקט. נכנסנו לאולפן והתחלנו, ואז, אוקיי, מקליטים שירות, אז אני רגיל לשים מיקרופון כזה, מיקרופון 57. מיקרופון פשוטים, מהפשוטים עד למיקרופונים היקרים, מיקרופון מנורות. נוימנים, עניינים, וזה, ואתי מסתכל עליו, אתה תראה משהו מצחיק עכשיו. הוא נתן לי לעשות את כל התרגיל הזה, כי הוא כבר עשה את זה אז בתקליט הראשון, ואני אומר לדייוויד, טוב, תעבור מהמיקרופון הזה למיקרופון הזה, אז הוא מתחיל עם המיקרופון מנורות, נשמע טוב, ומתחיל לעבור לאט לאט, עד שהוא מגיע ל-57, וזה נשמע הכי מדהים, וזה מיקרופון של $100 או משהו. אז זה נורא מצחיק אותי עכשיו שאני רואה כל מיני סרטים שמצלמים את דיוויד שר באולפן, ושמים לו מיקרופונים כאלה ועם פופרים וזה, וזה. ואני יודע, זה דחרת, זה בשביל הצילום, וכשהוא מקליט, הוא מקליט עם 57. ופה הייתה לי חוויה ממש ממש מטורפת, כי אנחנו, אתם אמר לי, הוא ירוץ פעם אחת, אתה תעשה סאונד, פעם שנייה הוא מביא לך את הטייק, וזהו, אז תדאג להשיג את הסאונד בריצה הראשונה, כי פעם שנייה, זהו, הוא לא יעשה את זה עוד פעם, והוא לא יצטרך לעשות את זה עוד פעם. טוב, זה מלחיץ, עושה סאונד, באמת פעם ראשונה הצלחתי לעשות את הסאונד כמו שצריך, קימפוס נכון, טייק שני מושלם, הוא נכנס לחדר בקרה, ומתחילים לשמוע. אז הוא רואה שהוא מסמן משהו, זה אומר, טוב, בוא תכניס אותי עוד פעם, אני רוצה בפזמון להיכנס, אני רוצה לתקן משהו, ואני מסתכל עליו, אומר לו, אבל למה זה מושלם? הוא אומר, כן, בדיוק. מה זאת אומרת? אמרתי, אתה תראה שעכשיו אני אוריד את הפיץ' בכמה סנטים קטנים, אתה תראה שקודם כל האווירה של השיר פתאום תשתנה, ואתה תקבל משהו קצת יותר מלנכולי, ואתה גם תקבל רוחב פתאום, שים לב, והוא נכנס. וזה, מה שהיה הכי מצחיק זה שהוא אף פעם לא החשיב את עצמו כזמר טוב, הוא ידע שהוא יוצר טוב והוא מדהים, אבל הוא אף פעם לא חשב שהוא ממש זמר עם... ובעיניי הוא היה זמר עם השליטה הכי מדהימה שיצא לי להקליט. וברוך השם, יצא לי להקליט עם הרבה אומנים רציניים, אבל בחיים לא ראיתי כזאת שליטה. אז הוא באמת נכנס שר כמה סנטים למטה, פתאום השיר קיבל קצת יותר כובד, והפזמון פתאום התרחב, וזה היה בשבילי בית ספר להפקה, שלקחתי איתו המון המון שנים אחרי זה, היו הרבה אנשים שאומרים, אני לא, אני חייב להיכנס לתקן משהו, באוי, לא היה מתקן את זה, אז הוא אומר, אוקיי, בסדר. אז עזר לי המון בדברים האלה. זה פחות או יותר כל הסיפור בעניין של העבודה שלי איתו, אבל... היה אחרי זה, איזה חודשיים אחרי זה, אנחנו עשינו איזושהי הפקה אחרת בלוס אנג'לס, אנחנו היינו באולפן שנקרא A&M, היינו באולפן B, והוא נכנס לעשות, להקליט עוד שני שירים באולפן A. ואנחנו היינו להקה שמאוד רצו לפגוש אותו, אז נכנסנו בפנים, אמרנו, תקפוץ, תכניס את הראש, תגיד שלום לחבר וזה, אז הוא אמר, בסדר, אני כרגע עסוק, אני אבוא. והוא לא הגיע בסופו של דבר, ואז הבנתי, כשעבדנו על המיקסים של טין משין, אחרי שסיימנו את ההקלטות, והוא כן היה איתנו בזמן המיקסים, אז הוא הזמין אותנו, הוא לקח אותנו לאכול באיזה מסעדה ממש מפוארת בלוס אנג'לס, שזה
זמן המתנה לשולחן זה 3-4 חודשים, אז כמובן שדייוויד לא נותנים לו להמתין. יש איזה קטע בלוס אנג'לס שיש שם, זה עיר שהיא, שיש מלא, מלא, מלא כוכבים, מלא כוכבי קולנוע, ודי רגילים. אני סתם אכלתי באיזה מסעדה, ומדונה וסופרמן, קריסטופר ריבס, ישבו שם, ואף אחד לא מתרגשים מזה, אבל יש איזה סוג של סלב, שזה כמו דייוויד באווי, ג'ק ניקולסון, רוברט דנירו, יש כמה מהם שהם נורא מיוחדים, שגם כשהם נמצאים, אז כן, אנשים כן מתלהבים. וכשבאו ופנו, ואנחנו רצינו לשבת לאכול שם כמה חצי שעה, תוך החצי שעה, השעה הזאת, אולי באו איזה 20-30 איש שרצו חתימה, והוא היה באמת נתן מכל הלב, והבין את כל הסיפור, הבין את המשחק. אבל הקטע הזה שעם הלהקה, שהוא לא בא להגיד, שלום, זה, הבנתי ש... כשהוא בחוץ, הוא משחק את המשחק, הוא מבין, אבל כשהוא בפנים, ושהוא כן בשליטה, הוא בן אדם מאוד מאוד פרטי, והוא לא כל כך אוהב לחשוף את עצמו ברמה כזאת. אז פה ראינו את שני הצדדים, שוב פעם, בן אדם נורא נחמד ונורא נעים, אבל מאוד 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 פרטי, שזה היה ניגוד מוחלט, כי הוא אחד הסטארים הכי גדולים, והזרקור באמת עליו, אבל אתה מבין שהבן אדם לא כל כך נוח לו, ואז כשחוזרים אחורה לכל ההיסטוריה שלו, מבינים את כל, למה הוא עשה זיגי סטארדס וכל הדמויות האלה, זה באמת היה להסתתר קצת מהזרקור, שזה לא היה עליו, אלא שזה היה על הדמות. אז זהו, אז זה היה הסיפור שלי עם דייוויד באווי והחוויה.